היי, אני עומר. אני גיא. יחד אנחנו אחים בוני. ובבר. הסיפור שלנו מתחיל ששפירו יוצא מהכלב, ואנחנו הופכים להיות רשמית העוזרים שלו בכל עולם הפשע הזה. עכשיו, זה חדש לנו לגמרי, ואנחנו מנסים לראות מאוד קולים בזה. אנחנו מתחזים להיות ארכיאולוגים בעצם, אנחנו צריכים לשמור על הסיפור הזה טוב טוב, ואנחנו, בוני ובבר, בעצם גרים עם הדוד שלנו במין קרוון על החוף. הקרוון הוא ככה ממש הכוך שלנו, יש שם שתי מיטות, ואנחנו שלושה. כל הדוחק הזה והעובדה שאנחנו פחות אינטליגנטים, זה מייצר איזשהו סיר לחץ מאוד קומי, ושסצנות קוראות מצחוק ואתה חייב, כי אנחנו חייבים להחזיק את זה תוכנו ולשמור על פרצוף רציני, אבל זה מאוד מאוד קשה. האמת, זו הייתה חוויה מטורפת. הסדרה הזאת יש בה לוקיישנים הכי מגניבים, והדמויות הכי מגניבות, וסיפור מטורף, ומה, להיות הפושע זה הכי כיף, לא? אני נהניתי. נהנית? משהו שכן. תראו, כדאי לכם. מומלץ.